אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז ב-22 לעשירי אני הולכת להיות בת 22. זה מטורף. אני לא נראית בת 22 ואני גם לא מרגישה בת 22. אני עדיין מרגישה ילדה בת 16. זה קצת מוזר. אז חשבתי שזה יהיה הזמן המושלם לעשות לכם את הסרטון 10 סוגים של אנשים ביום ההולדת שלהם. אז בואו נתחיל. המתלהבים. יואו, אני לא מאמינה. בעוד פחות משנה יש לי יום הולדת. אני חייבת להתכונן. יואו, לעדן יש היום יום הולדת. לי יש שבוע הבא יום הולדת. אמא, את יודעת שיש לי חודש הבא יום הולדת? אומייגאד! אומייגאד, מחר יש לי יום הולדת. כבר הכנתי הכל. אומייגאד, בעוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, זה יום הולדת שלי! אלו שלא אוהבים ששרים להם יום הולדת. חייב לשלח שיר של יום הולדת. לא. היום יום הולדת. המשוויצים. שנה שעברה קיבלתי ליום הולדת 5 סוסים וכאילו גלקסי S5 וקנו לי גם טלוויזיה. טוב, תקשיבו כיתה, השנה כולכם מוזמנים ליום הולדת שלי. זה הולך להיות במועדון ממש שווה בתל אביב, כאילו לעשירים, אז כולכם מגיעים. הולך להיות כאילו סופר פאן. הביישנים. מזל טוב, מיכל. תודה. מלא מזל טוב. תודה. מזל טוב, בובה. הרומזים. יו, את יודעת שבעוד כמה ימים יש לי יום הולדת? אני כאילו ממש רוצה את הסמלה הזאת ואת הנעליים האלה ואת השעון הזה, כאילו וואו, הלוואי והיה לי את זה. ואם הייתי מקבלת ביום הולדת, you know it. הכועסים. למה אתה לא יכול לבוא ליום הולדת שלי? אז מה אם אתה בבית חולים? נו באמת. זה מה שקנית לי? שעון ב-1400 שקל? אני רציתי מכונית. אלו שמעריכים הכל. אני באמת רוצה להודות לכולכם על היום הולדת המדהימה הזאת. אני הולכת לכתוב על זה סטטוס בפייסבוק. אכלנו במקדונלדס, ראינו סרט, צחקנו, בכינו, שרנו, רקדנו. זה פשוט הדבר הכי מדהים בעולם, ואני בחיים לא אשכח את זה. זה היום הכי טוב בחיים שלי. אלו שלא אכפת להם כי הם בכלל לא אוהבים ימי הולדת, והם שונאים שפתאום כולם נחמדים אליהם. מיכל, מזל טוב. מזל טוב לך, יום הולדת שמח. מזל טוב, מיכל, זה כולה יום הולדת. אני רק מזדקנת. אלו שיש להם יום הולדת באותו היום. יו, יש לך גם היום יום הולדת. מזל טוב. תודה, מזל טוב גם. אלו שתמיד יש להם חרא יום הולדת. יא, זה יום הולדת שלך, צאי מהמיטה. די, די. יו, גם החלקתי בשלולית, גם נקרא לי סמלה מול כל הכיתה, וגם נתקעתי בעמוד. עכשיו אני חולה, יו. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.